בחודש האחרון נהרגו 8 אנשים בתאונות עבודה, 7 מהם בענף הבניין. האם זה מכה משמיים? זה לא מכה משמיים. זה עבודת ידה של הממשלה הימנית הזאת. נתניהו תתפטר, העובדים שווים יותר. נתניהו תתפטר, העובדים שווים יותר. ערבים ויהודים, כל המוחלשים, לא נסכים שישסו קבוצה ענייה באחרת. אנחנו כולנו ביחד נגד הרשע הזה, נגד המדיניות הקפיטליסטית החזירית. מול המדיניות הזאת, העובדים בענף הבנייה חייבים להתאגד, חייבים לדרוש שהבטיחות תהיה בידיים של העובדים ולא תלויה בגחמות של המעבידים והפוליטיקאים שלהם. אנחנו דורשים שתקום ועדה חקירה פרלמנטרית לבדוק מה קרה במשך 10 השנים האחרונות בריבוי תאונות העבודה.